אורי, אנחנו עכשיו נמצאים בספארי, ואחת ההוראות הברורות בדרך כלל בספארי ובגני החיות, שתי הוראות. לא לגעת בבעלי החיים, ולא להאכיל את בעלי החיים. נכון, אני עובד על תפיסה לגמרי שונה. בספארי הזה יש באופן קבוע ארגזים עם מזון, מזון שלא מזיק לחיות, חסה במקרה של היום, שכל אחד שרוצה יכול לבוא, לקחת, לתת לחיות, הן באות ולוקחות מהיד, או שמפזרים להם. לא נכנסים פה, לא עוברים את השבילים, אבל אין בעיה גם לגעת בחיות, הכבשים באות לידיים ללקק. כל המוטו של החווה הזאת הוא על מגע והאכלה של בעלי חיים, ולא לראות אותם כמו בגן חיות מאחרי סורגים. אז איזה בעלי חיים יש לנו כאן בספארי? קודם כל, כל מי שיש לנו פה בספארי זה צמחונים, שלא מזיקים אחד לשני אם יש מספיק מקום. יש פה אמואים, שזה עוף מאוד גדול, דומה לבת יענה שהוא אוסטרלי. יש פה טווסים, אווזים, תרנגולי הודו, תרנגולות, ברווזים, כבשים, עיזים, שרקנים, יונים. ואני מדי פעם חושב על רעיונות של חיות שאפשר לשים פה ומוסיף אותם. אבל כל החיות שחיות פה חיות בדו-קיום וכולם מסתדרים. יש לנו פה הרבה בעלי חיים שאנחנו נותנים להם להטיל בטבע, להטיל או להמליט. יש פה הרבה ארגזים, פחים, חביות. והם מוצאים לעצמם את המקומות. זאת אומרת שאם אנחנו עכשיו מרימים את הארגז הזה, צפויה לנו הפתעה בפנים. פה יש לנו תרנגולת שדוגרת על ביצים, אתם רואים, היא כל כך מסורה, היא בקושי נושמת, היא מסווה את עצמה, היא תזוז בסופו של דבר. אורי, יש פה תופעה מאוד מעניינת, אני רואה פה ביצה של תרנגולת שלה כנראה, והיתר של ברווזים, של ברברים? ברווזים, תרנגולות, עופות בכלל, הם לא עופות כל כך חכמים כמו שלפעמים אנחנו חושבים, והיא פשוט הטילה, ויכול להיות שעוד מישהו הטילה בארגז, והיא דוגרת, היא לא יודעת לזהות את הביצים. בדרך כלל לא יודעים של מי הביצה ודוגרים, וגם מאמצים את האפרוחים או את הגוזלים. בוקע אפרוח של ברווז שהולך אחרי עם התרנגולת? בוודאי. בוודאי. אז איזה שלב? הרי היא לא נכנסת למים. נכון, בדרך כלל הוא לא ישרוד תקופה ארוכה, כי האמא שלו פוחדת ממים, והוא מאוד אוהב מים, ואם היא לא תוליך אותם, הוא לא יוכל לשרוד. אז אנחנו בדרך כלל לוקחים את האפרוחים החריגים, ומגדלים אותם אצלנו. הרבה פעמים אנשים מגדלים בעלי חיים, אפילו בעל חיים אחד בבית, ויש ריח לא טוב. ופה יש מאות בעלי חיים, המון סוגים של בעלי חיים, ואין ריח רע. יש איזו שיטה, אולי איזה טיפ לצופים? והשיטה שלנו פה היא לעבוד כמעט רק על אקולוגיה. כל החווה ממוחזרת פה, כל מזון מחיות אחרת מפוזר פה. המזון שהם מקבלים פה הוא מועט מאוד, ואנחנו מנקים את המקום הזה בין פעם לשנה לפעם לשנתיים. אנחנו לא מגרפים, אין פה רצפת בטון, יש פה חול שהוא סופג את כל ההפרשות הרטובות, וככה נשמר המקום הזה נקי ואסתטי. אז השיטה היא להאכיל במידה, לא להרעיב את החיות, אבל לא לתת יותר מדי, לשמור על קרקעית יבשה, זאת אומרת מצה סופג, ואז בדרך כלל אין ריח. יוצא מהכלל זה חיות אוכלות בשר, כמו כלבים וחתולים, שאצלהם לא נוכל להימנע לגמרי מהריח.